חזק, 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 חזק. חזק, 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 חזק. חזק. חזק, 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 סיבוב, קחי את הסיבוב, אל תעצרי בסיבוב, קחי את הסיבוב. קחי את הסיבוב, חזק. חזק, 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 חזק בסיבוב, חזק, חזק. תמשיכי, תמשיכי, חזק, נו, לא לעצור, חזק, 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 חזק. הנה דחיפה, חזק, חזק, חזק. חזק, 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 חזק. חזק, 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 חזק. סיבוב, עם הסיבוב. עם הסיבוב, חזק, חזק בסיבוב. נו, אני רוצה לסלם אותך חזק בסיבוב. חזק, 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 כל הכבוד בסיבוב, אני משיג אותך. אני משיג אותך, אני משיג. ספרינט, ספרינט, ספרינט. ספרינט, מי נצח? ספרינט עד הסוף, נו, נו, עד הסוף, חזק. חזק עד הסוף. חזק עד הסוף, חזק, חזק, חזק. חזק, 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 חזק. חזק, נו, חזק, חזק. אני מצלם אותך, חזק, נו. וחזק עד הסוף, עד הסוף. חזק, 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 חזק. חזק, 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 חזק. וכשאת עוברת את הקו, נו, עד לכאן, עד לכאן, עד לכאן. חזק. וכשאת עוברת את הקו, תביאי את הידיים למעלה כאילו שניצח. נו, חזק. עד לכאן, עד לכאן. חזק, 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 חזק. ולהרים את הידיים ככה, שתי ידיים למעלה, נו, שתי ידיים.